יותר פשוט. למה לך להיות מפגין שישפטו אותך? תהיה אתה השופט. תהיה אתה המחוקק. אני חוזר על הדברים. לא חוזר בי? הנה אני חוזר ואומר את זה פעם נוספת. תלמידי ישיבת צפת. שימו לב. אף אחד לא יפחיד אותנו ולומר את האמת. אנחנו חוזרים ואומרים את האמת. את מה שאמרנו באותו שיעור? בדיוק מילה במילה. אתם צריכים להיות המנהיגים של עם ישראל. זה פשט המילים, המלך הקדוש. ומי שלא אמר מלך הקדוש בסרט עם התשובה, מה צריך לעשות? מה? לא שומע. עוד פעם. עוד פעם. עוד פעם. מי רוצה לחזור בגלגול? אף אחד לא רוצה לחזור בגלגול. אתם צריכים להיות מלכים קדושים. תגידו, רגע, זה לקדוש ברוך הוא נאמר, לא עלינו. עליכם. למה? גלה כבוד מלכותך הקדושה עלינו מהרה. מלכות השם מתגלה דרך מלכות דוד, דרך משה הבאי בשורון מלך. יש בעולם מלכות קדושה. לא כל מלכות חייבת להיות מושחתת. לא חייב להיות. יכול להיות מלכות קדושה. הייתה מלכות קדושה. תהיה מלכות קדושה. וגם המלך המשפט. מה פירוש המלך המשפט? הקדוש ברוך הוא מלך המשפט. עצם המלכות שלו זה משפט אמת. בתפילה שבע שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה, מה כתוב שמה? ועשר ממנו, יגון, הנחה, ומלוך. איך ההמשך תגידו לי כולם? ומלוך? נו נו, עוד פעם. אתה! מבקשים את מלכות השם. איך מלכות השם מתבצעת? אמרת השיבה שופטנו. נכון? יש פה איזו סתירה מיני הרבה בתוך הברכה. השיבה שופטנו או מלוך אתה? לבדך, בחסד וברחמים, בסדר כל משפט, אתה אמרת שופטנו. שופט אמיתי הוא שופט שזה אתה. נקי מנגיעות, נקי מאינטרסים. אמיתי, זה אתה. זה השיבה שופטנו. שופטנו האמיתי, זה אתה. ואנחנו מתפעלים בעשרת ימי תשובה על זה. על זה אנחנו מתפעלים. שהמשפט יהיה משפט צדק, יושר, אמת, נקי, בלי שום שוחד, בלי שום אינטריגות, בלי שום חשבונות. על זה המאבק. אז ברוך השם, צריך לדעת שאנחנו בתהליך שזה קורה. זאת אומרת, מערכות המשפט העולמיות מאוד נתקנות. מאוד בתיקון. אם תזכרו מה היה פה בזמן האנגלים, שתלו יהודים פה למטה בצפת. לא לדבר מה שהיה בזמן הטורקים. אז ברוך השם הרבה יותר טוב היום. אבל להגיד שזה התכלית המקווה, זה בדרך. מודים על העבר ומבקשים על העתיד, משפט, אמת והצדק, ואי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, זה התפילה שלנו. וזה אומר שאתם צריכים להיות השופטים. אז תבחרו ביניכם, הרב אייל, מי פה יהיה ראש בבית המשפט העליון, ומי יהיה פה בבית המשפט המחוזי, ומי יהיה באמת משפט שלום, ומי יהיה בתעבורה, ומי יהיה במשפחה, תבחרו. אבל המלך המשפט ומלוך אתה השם. אני אגיד את הנוסח המדויק, תדעו רגע סידור. הנה. אנחנו אומרים את זה כל יום, נכון? ותמלוך ומלוך עלינו מהרה, אתה, אדוני, לבדך, בחסד וברחמים, בצדק ומשפט, מתבצע על ידי השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. יועצנו זה היועץ המשפטי, כן? ומי שרוצה להיות יועץ משפטי, שירשם אצל ראש הישיבה. זאת שופט שגם ירשם. זה התפקיד שלנו. המלך הקדוש, המלך המשפט.
זה התפקיד. ואמרתי את זה פה בשיעור, ואם מישהו לא מוצא לכם בעיניו, אנחנו נרגיע אותו. אבל לא נשנה את האמת בגלל זה. האמת שהייתה היא האמת שתהיה. נתפלל עליו. אפשר לכוון בישיב השופטנו, שהקדוש ברוך הוא ישיב אותם בתשובה. אפשר השיב השופטנו במשמעות שיסלק אותם ויביא משהו יותר טוב. מה נראה לכם יותר? תשובה, אני אתן לך מתאים יותר. אה? לסלק אותם ולהחזיר אותם בתשובה. לסלק אותם ולהחזיר אותם בתשובה. זאת אומרת, שניהם. אוקיי, מה אתה חושב, למה אתה חושב שזה דווקא? אבל תספר את העיקר. שהציקו לו מלא רשעים כל היום בציקו. הציקו לו רשעים, כן. ואז הוא מלא התפלל ימותו. ואז אשתו אמרה, לא, לא, לא. למה אתה מתפלל שימותו? תתפלל שיחזרו. ואז היא אמרה, אם יסתלקו מעולם, יבואו עוד כמה. נכון. תתפלל שיחזרו בתשובה, ואז הגדורות שלהם יחזרו בכל מתשובה. אתה אומר, עדיף שיחפות להם שיחזרו בתשובה, מה שישתלקו ולא אחרים. למה לא יקרה יקרה? כי קשה להשפיע על אנשים כאלה. הסיפור זה כמו שהזכרת, זה רבי מאיר וברוריה. זה הוא אמר שהתפלל להם שימותו, וברוריה אומר אותו, כתוב, איתם הוא חטאים ולא איתם הוא חוטאים. עדיף שאיתם הוא חטאים ולא החוטאים, עדיף שיחזירו בתשובה. אתה אומר, מחילה, ממש מהקריאה שלי שאלה שם, זה כל פעם מפתח לי על הדברה. כן. ואיתם הוא חטאים זה בדגש חזק בתת שם. הפשט חטאים זה חטא. הפשט הוא חטאים זה חטאים, חוטאים הכוונה, אנשים חטאים, כן? כמו פסל, כן? וכן על זה הדרך, כן? אבל זה נאמר באופן הזה כדי שיהיה בו שתי משמעויות, גם את המשמעות של האדם, ואיך הוא יתבטל מן העולם, אחרי שאתה, בגלל שאתה מבטל את החטא ממנו, אז נשאר הנשמה הטהורה שבו, והיא קדושה ומהירה. בסדר? התיישבה הגברה על דעתך. אבל אוקיי, זה או ככה או ככה. אפשר ככה, אפשר ככה, אבל זה ודאי אמיתי. הקדוש ברוך הוא סובל לנו את זה ממש בתחילת עשרת ימי תשובה, כדי שנבין, זה היום הצעד, הרי זה בברכות נמצא אחרי הברכת קיבוץ גלויות, נכון? ברוך השם יש עכשיו תנועה גדולה של קיבוץ גלויות, ממש בעקבות הקורונה. המון יהודים התעוררו, ובטח מישהו יעשה גימטריה, קורונה בגימטריה השופר הגדול, תעשו את החשבון, זה יוצא. לא, לא בדקתי, סתם אמרתי. אבל אולי זה סוג של שופר שנועד לעורר את האחים שלנו בעולם, לבוא ולהגיד להם, תעלו לארץ. מיד אחרי התיקון של העלייה, כן, שמקבץ נדחי עמו ישראל, יש התפילה של השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. זה התיקון שאנחנו צריכים לתקן אותו. אז כמו שאמר הרביה, לא בכעס, לא בשנאה, באהבה גדולה, זה אנחנו, גם הברכה הזאת נאמרת תחת הכותרת, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מישראל כנפשי וכן מרודי. אבל זה העניין. ודעו לכם שהעבודה הרוחנית שלי היום, בימים האלה, זה לא לכעוס. ולא, ויגיד לכם יותר קשה מזה, באמת, אבל בינינו ככה, לא לבוז להם. יש לי איזה חשק להגיד להם, שלקו לכל הרוחות. אני לא אומר את זה. אפשר לבוז להם, זה קל. אפשר לבוז, אפשר לעשות מהם אפר ואפר. אבל זה לא, אני לא מתוך בוז. למה הפסוק אומר, בז לדבר, יחווה לו. מי בז? על מי נאמר שהוא בז? על עשיו, ואיבז. עשיו את הבכורה, או על אמן, ואיבז בעיניו ישלוח חטא במרדכי לבדו. החוכמה היא לא מתוך לבזות, אלא דווקא מתוך זה שאתה מכיר בערב ובחשיבות, אתה בא ואומר, פה צריך קצת התיקון. ואני, אתם רוצים לחזק אותי? כן. אתם רוצים לחזק אותי? כן. אתם רוצים לחזק אותי? כן. לא לכם, זה כיף, אני הולך ברחוב, כבוד הרב, נחזק אותך, כבוד הרב, אל תשתוק, תמשיך.
אז ברחוב אני אומר לאנשים, תודה רבה, באמת, תודה רבה. לכם אני אומר, אם אתם רוצים לחזק אותי, תהיו מלאכים. מי עכשיו? מי עכשיו תיקחו את ההנהגה? תהיו שופטים. כך אומר משלת השרים. הוא כותב. שואל אותו המלך כוזר, מי זה החסיד? אז הוא מתאר לו את המלך. אמר לו, שאלתי אותך על החסיד או על המלך? הוא אמר לו, החסיד זה מלך. מולך על עצמו, הוא קובע מתי יקום בבוקר, ומה הוא יאכל, ומה הוא לא יאכל, ואיך הוא ידבר, ואיך הוא לא ידבר, ומה הוא יחשוב. הוא מולך על גופו. אז זה לא התחכמות. כשאדם מתנהל כך, בסוף הוא זוכה למלוכה. הוכחה, יוסף. יוסף זה הדוגמה. מבית הסורים, יצא למלוך. למה? כי כבר בית הסורים הוא כבר היה מלך. ואם אתם רוצים לחזק אותי, ושמעתי שאתם רוצים, אז זאת הדרך שתחזקו אותי. לא תגיד לי, כבוד הרב, יישר כוח, אני מעליו שמחזקים אותי. כאילו, מה, לא בדעתכם שאני אחזור בי מהדברים שלי? כאילו, מה... כבוד הרב, אל תחזור בך. טוב, בסדר, אמרת, לא אחזור בי. כבוד הרב, תהיה חזק. תמיד טוב להיות חזק. אם את יהושע היה צריך לחזק, אז כל אחד צריך לקבל רע, אין מחכה, כן? זה בסדר. זה לא. אבל אני אומר לכם באמת, באמת אני אומר לכם, זה החוזק האמיתי, תצאו מפה. בי מלאכים ימלוכו. זה נקרא מנחי רבנן. בי מלאכים ימלוכו. אתה לומד בשביל לחזק את מידת המלכות. שזה אתה לומד. שמה אתה לומד? שתתה רחובות אחר כך. בשביל לראות כבשים אחר כך. נחמד, לא? אני אומר לכם, זה כיף לנהוג בכבשים. אבל זה פינוק. פינוק זה. אתם צריכים בי מלאכים ימלוכו, בשביל זה אתה לומד. תורה, נביאים, כתובים, משניות, גמרא, בבלי, ירושלמי, רמב"ם, שולחן ערוך, טור, שולחן ערוך, בית יוסף, צח, תז, משנה ברורה, הכל, בשביל מה אתה לומד? בשביל זה. בשביל זה. מה, אחרת כל הדיבורים, לצמח דוד עבדך אמרת עצמך, זה הכל... מילים יפות, לא התכוונתי. אם אתה מתכוון באמת, מי שחושב שאי אפשר לתקן את מערכת המשפט, לא באמת מאמין במשיח. או שחושב שזה הוקוס פוקוס, מישהו בחוץ יעשה לו את העבודה. מי שלא מאמין שיש מלכות של קדושה, אז כל הדיבורים שלו על המשיח זה קלנפדי. מילים. יש מלכות של קדושה, אנחנו צריכים לעשות אותה. יש משפט של קדושה, אנחנו צריכים לבצע אותו. זה העבודה שלנו. זה העבודה שלנו. וזה צריך לעשות. ולא יחשוב אדם שהוא נלחם למען עם ישראל וארץ ישראל בזה שהוא כותב גרפיטי. בגרפיטי לא תתקן שום דבר. שום דבר לא תעשה בגרפיטי. באזרוק אבנים שום דבר לא תעשה. שום דבר לא תעשה. לא תיקנת כלום, לא בנית כלום, תפת את העצבים שלך וזהו. אנחנו צריכים לגדול פה. המלך הקדוש, המלך המשפט. ומי שלא אמר אותם, לא יצא ידי חובה. המלך המשפט יש מחלוקת, שולחן רוחמה, מקובלים וזה, לא נכנס למחלוקת פה. אבל לכתחילה ודאי צריך מאוד להקפיד בזה. זה התיקון. זה התיקון. עזר השם, נעשה ונצליח. אני מקבל חיזוק בכל הכיוון. ממש אני מרגיש אחדות, אתם יודעים לכם. חבר כנסת מהאגודה, חזקו משס, מכל המקומות, בטח מהבית היהודי, כולם קשרים, חזק וזה, הצעת חוק עכשיו. רוצים שזה, את הזכות לומר דברי תורה
בלי איום מבחוץ, הם רוצים לחוקק בחוק, סחתן. אני רוצה לומר לכם משהו על זה. משהו מבהיל, מבהיל. אני אומר לכם, אחרי שתשמעו אותו, אתם תנשקו את הרמב״ם 10 פעמים. תנשקו את השולחן ערוך 10 פעמים. יש היום הרבה דברים שאתה אומר, לא יפה לומר, צנזורה וזה, זה לא מכובד, זה וזה. נגיד למה שהרב הזכיר מקודם, לא תכונן. מי כתב את זה? הרמב״ם. גמרא. נכון? תורה. מתי הם כתבו את זה? במדינת ישראל, בשנת תשפ"א, א', הם כתבו את זה תחת שלטון של מוסלמים, שעליהם אומר הרמב״ם שהם הגרועים ביותר. הכי קשים, הכי... אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. תחת השלטון שלהם, הוא לא עידן את המילים. הוא לא עיגל פינות, הוא אמר את האמת. מתי חי פה רבי יוסף קארו? לפני 450 שנה. מי שלט פה? טורקים. אנחנו יודעים איזה מערכת משפט הייתה שם. כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. הוא לא זייף מילה אחת בשולחן ערוך. בושה אפילו להעלות בדעתנו שהוא יזייף, כן? אני אומר את זה בשביל עצמנו, לא בשבילו. אז אנחנו, יש לנו רשות לזייף? פה בארץ ישראל, בשני תף, זה הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? מה עלה בדעת מישהו? יש בכלל אהבה מילה כזאת. יהודים ברוסיה לפני 100 שנים פחות, מסרו נפש. ללמד את התורה באמיתות שלה. והלכו לסיביר בשביל זה. לא באינקוויזיציה. מה, יש לנו רשות לשתוק? יש למישהו רשות לשתוק? שתבינו, אני לא כזה גיבור גדול. כבוד הרב, כל הכבוד לך. כאילו, מה מצפה לי בקצה הדרך? בית משפט, בית דין משמעתי, כאילו זה, אפילו לא, כלום. 3 רבנים יושבים, כבוד הרב, מה עשית? טוב, לא, לך הביתה. כאילו, מה מצפה? לא סיביר, לא מסרקות של ברזל, לא קרחו את גופו בספר תורה ושרפו אותו, כמו רבי חיים בטרדיון. חלסנו הסיפורים האלה, נראה כבר לא קיימים יותר. כולה בדין משמעתי. נו, אז אל תעריצו אותי יותר מדי. אבל ממנו ניקח, תזכרו איזה גיבורים היו, אתם תהיו גיבורים. אנחנו לא צריכים היום גבורה בשביל מסרקות של ברזל. לא צריכים גבורה בשביל סיביר או של קרחו בספר תורה. אבל כן צריכים גבורה להיות מלאכים. כן צריכים גבורה להיות שופטים. כן צריכים גבורה לקחת את התורה, את כל ארון הספרים, למציאות של עם ישראל. וגם אם אדם הוא בעצמו לא המלך, הוא יוצר את התשתית למלוכה. ומלך לא חייב להיות דווקא מלך עם כתר מזהב עם יהלומים. מלך לראות גם ראש הממשלה. גם היועץ משפטי, גם סגן, כל מי שפה במערכת. זה תפקידנו. תפקידנו הוא להרבות אור, אור השם. ועלייך אזרח השם וכבודו עלייך יראה. אז זהו, אחי וראי. האמת לא תכנתי לדבר על הנושא הזה. היה לי איזה שיעור מוכן יפה יפה על יום הכיפור. אבל מכיוון שהרב יעל התחיל, אז כל מה שאומר לך בעל הבית עשה. אז עשיתי מה שאמר בעל הבית ודיברתי על הנושא הזה. אבל אפילו שמשך השבוע החלטתי לא לדבר על זה, אבל פה בשביל לקחת את זה... שמכוון את השם מכוון את המקום הזה, לקחת את זה לצד המעשי. אני אומר לכם את זה באמת, אחי ורעי, אני אומר לכם את זה מדם לבי. בשביל זה אנחנו לומדים פה. כל מי שלומד פה וחושב שהוא ילך לראות עיזים, ידע שהוא בחר לעצמו את העבודה הכי קלה. אל תלך לראות עיזים. לא בשביל זה למדת פה בישיבה. זה טוב לראות עיזים. מה? אל תדמי בנפשך. אל תדמי בנפשך
שלמדתם פה בשביל לראות עזים, למרות שזה על הכיפק עם חליל במיוחד, ואם יש לך את הבשמרון, הגעת למלכות עם החליל והעזים וזה. תגיד, נכון, אברהם, נכון, הכל נכון. היו, ימים עברו. ימים עברו. אנחנו פה עכשיו, במדינת ישראל, תשפ"א, צריכים להתחדש כמו שהרב אמר. להתחדש, לצאת מהקופסה, לחשוב מחוץ לקופסה, לחשוב מחשבות חדשות, מדרגות חדשות בעבודת השם. זימן לנו הקדוש ברוך הוא ביום הראשון של השנה, מדרגה חדשה. קדימה, הסתער. קדימה, הסתער. ואני אומר לכם את זה כמו שהרב אמר, הכל באהבה. לא בכעס, לא בבוז. אחים שלנו. לא בכעס, לא בבוז. ממש לא. אבל באהבה. אבל באהבה, לעשות את זה בגבורה של רבי עקיבא. בגבורה של רבי חנינא בן תרדיון. בגבורה של רבי של הרמב״ם. בגבורה של רבי יוסף קארו. בגבורה של כל השליחים האלה של, של, של חב"ד שמסרו נפש ברוסיה להפצת התורה. באותה גבורה. וזה מהיום. לא ממחר. מהיום. מהיום אתה לומד, מכוון את עצמך להקים שכינתה מאפרה. בשם ייחוד קודשא בריך הוא שכינתה. בשם כל ישראל. לא לומד בשביל העולם הבא שלך, חבל לכם על הזמן, אל תלמדו בשביל העולם הבא. בסוד אני אגיד לכם, זה יבוא ממילא. אבל לא, זה לא, זה לא עניין. זה לא עניין. לא בשביל אנחנו פה, פה, לא בשביל העולם הבא, בשביל שיש לנו איזה חדר סוויטה בגן עדן. לא בשביל זה. אנחנו פה בשביל להקים, שכינתה מאפרה. תן כבוד לעמך, תהילה לרעך, תקווה תורה לדורשך, פתחון פה למייחלים לך, שמחה לארצך, ששון לירך, צמיחת קרן דוד עבדך, ועריכת נר לבין אישה משירך. זהו, במהרה בימינו, זה העניין. זה העניין, בשביל אנחנו נוצאים פה. אחיי, רעיי, אהוביי, בני הישיבה המתוקים, אהובים עד בידי. אתם עכשיו שמעתם את עיקר העיקרים. ואת זה הדבר הכי חשוב. אנא, אנא, מבקשים מכם. בי מלאכים ימלוכו. חזקו וימצאו. אמן ואמן.